שאלה 15 דורשת מאיתנו לא לפחד מחישובים קצת ארוכים. נתונים לנו שני חרוטים. כשלא מצויר לנו שום דבר, תמיד נצייר. אז רדיוס האחד, H, אז אם הוא אחד, אפשר לקרוא לו מספר אחד, או A, וזה רדיוס B. כלומר, השטח, יש לנו את A על H, או נקרא לזה H קטנה, שזה יותר נוח, ו-H קטנה חלקי 3. זה רדיוס של A, וזה רדיוס של B, עם הגובה שלו. בואו נחשב את הנפח של הראשון ואת הנפח של השני. A בריבוע כפול H, A בריבוע פאי כפול H, חלקי 3. והיחס של השטח של השני הוא B בריבוע פאי כפול H חלקי 3, חלקי 3. אם אני רוצה להשוות את השטחים שלהם, אני יכול לסמן את סימן השווה. עכשיו, בשביל להמשיך את המשוואה, אני יכול להכפיל את כל המשוואה פי 3, זה בעצם מעלים לי את המכנה. אני אמשיך לכתוב מתחת. אז פאי A בריבוע H שווה לפאי B בריבוע H חלקי 3. אני אמשיך להכפיל ב3. זה אומר ש3, אני יכול גם לצמצם את הפאי על הדרך, כי הוא מופיע בשני הצדדים, וגם ה-H מופיע בשני הצדדים. אז בעצם נותר לי 3A בריבוע שווה ל-B בריבוע. אני אוציא שורש מכל המשוואה, ואני אמשיך לכתוב את זה פה. יוצא שורש 3 כפול שורש של A בריבוע שווה שורש של B בריבוע. חוקי החזקות ושורשים, ברגע שאני רואה גג משותף מעל שניהם, אני יכול לפצל את זה לשני גגות נפרדים. זה אומר ששורש 3 כפול A שווה ל-B. אנחנו נשאלים פי כמה גדול רדיוס החרוט השני מהחרוט הראשון. כלומר, החרוט השני הוא החרוט הראשון כפול שורש 3. זה אומר שהוא גדול ממנו פי שורש 3. אם נרצה לעשות עוד צעד אחד, נגלה, כלומר אני מחלק את הגדול בקטן ונשאר לי שורש 3.